חברי להקת הנחל לדורותיה התאחדו למען ערב התרמה מיוחד למען משפחות נפגעות אלימות. בין השמות מירי אלוני, שולה חן ואיתנו עכשיו טוביה צפיר, שלום. שלום דנה. אז אמנם אתה רגע לפני הצגת חנוכה באלאדין, אבל אתה מתרגש גם לקראת האיחוד עם חבריך ללהקת הנחל? זה יקרה בעוד חודש וחצי. זה יקרה בעוד חודש וחצי, אבל כן, ההתרגשות היא התרגשות כללית, בוודאי. זאת אומרת, גם המפגש עם כל הדורות של להקת הנחל. יש גם דורות יותר קטנים ממני, יש דורות יותר, קצת יותר מבוגרים ממני, גבי אמרני למשל, אלון אולי ארצ'יק, מקברת, צעיר ממני. אנחנו תופסים אותך רגע לפני הצגת חנוכה, אבל אתה מתגעגע לימים ההם, כשלהקת הנחל הייתה קובעת מי יהיו כוכבי המחר ולא הרשתות החברתיות כמו היום? לא רק שהייתה קובעת, לגבי היא ממש קבעה, זאת אומרת, לא היה אז ריאליטי, לא היה הכוכב הבא, זה מה שהיה, מי שהצליח קודם כל להיכנס ללהקת הנחל, ואני את האודישן שלי עשיתי עם יוסי בנאי, והוא זה שבעצם קיבל אותי, למזלי הרב, ואחר כך משם צומחים מעלה. כן, זה מה שנקרא, היה הצ'אנס הגדול של התקופה שלי. זה מדהים שעדיין רוב החברים מהלהקה עדיין שומרים על קשר. נכון, זה אני חושב על להקה שבעיקר היו להקות מרכז, צפון ואחרות, ופה לא רק ששומרים על קשר, גם נפגשים מדי פעם ושרים ביחד. מפגש אחד שהיה בבית שלי ברמת השרון, הגיע אפילו שלום חנוך, אפילו, כי למפגשים הבאים הוא לא כל כך הגיע, אבל הוא הגיע ראשון והלך אחרון, אנחנו לא נשכח את זה אשתי ואני. והמופע הזה שהכנסותיו יוקדשו למשפחות נפגעות אלימות במשפחה, עושה חשק לעוד הופעות עם הלהקה, או שהזמנים האלה כבר עברו? קודם כל כן, כן, אנחנו מדי פעם, לא אגיד שכל שנה, אבל מדי כמה שנים אנחנו נפגשים במופע כזה או אחר, בשמחה רבה, ויוצרים כל מיני הרכבים. במקרה הזה, אני מתאר לעצמי שמירי אלוני תשאיר את שיר השלום, אופירה גלוסקה את חורשת האקליפטוס, ואני ושולה נשאיר את היכל חולמני, שולה חן. אבל בלי שום ספק גם יהיו כל מיני הרכבים אחרים, מוזיקליים ועיבודים מעניינים, ויהיה אלון אולי ארצ'יק, שהוא בעצמו איבד יחד עם כוורת את אור האחזות בצורה הכי נפלאה שרק אפשר לחשוב עליה. אז אני מתאר לעצמי שיהיו הפתעות נעימות. טוב, קשה לחכות, ובינתיים שיהיה לך בהצלחה בהצגה על הדין של חנוכה. תודה רבה. תודה.